מצאנו בית ישראלי טיפוסי. גייסנו את משפחת ישראלי וארגנו תקלה בסיסית במדיח הכלים. ביחד איתכם אנחנו נותנים הזדמנות לשורה של טכנאים להיכנס לרשימת הצדיקים. המדיח הביתי עובר בדיקה מקיפה ויסודית. שטרקמן בודק את המערכות, הצינורות, הברגים והדיאגנוזה. יש לנו מדיח תקין. והתקלה שאנחנו רקחנו היא מה? הוצאנו את הצינור מהחור והנחנו על הרצפה. מה התלונה של בעל הבית כאן? המטבח מוצף, מפעילים את המדיח, יש הצפה במטבח. הפתרון של התקלה לוקח כמה זמן? שנייה, להכניס את הצינור למקום ולבדוק שהכל בסדר. ואז כמה זה צריך לעלות לנו? ביקור בלבד. אין פה חלקים. בין 100 ל-200 פלוס מע"מ. ואם אכן זה יקרה, אנחנו נכריז בגאווה שהטכנאי שלנו יצא צדיק. שלום, כן, וואי, איזה... אני מחכה לך כבר יותר מחצי שעה. מה, איזה נקי, תראה מה יש לי פה בטלפון. זה מהמדיח? זה מהמדיח. אני רק לא רוצה שאשתי תבוא, היא תבלע אותי בלי מלח. יהיה לי חורבן בית אחר כך. מה הבעיה שלו תכלס? מפעילים את המדיח, יש הצפה של מים. ומקדימה, מאחור? כן, כן. אני האמת שהדבר היחידי שאני מבין במדיחים זה רק איך להפעיל את המדיח, לא מעבר. טוב, איתן, תיפרד. אני פה, אם תצטרך אותי, קוראים לי איתן, בסדר? תודה. ברגע שהוא מוציא את המדיח החוצה, התקלה קופצת לו לעין. הנה הוא. רגע, סליחה? כן. אתה הוצאת את המדיח הזה החוצה? כן. אני משכתי אותו החוצה, כן, ניקינו. אתמול. ולפני זה הוא עשה לך גם הצפה? לא, לפני כן הוא לא עשה הצפה. כי הצינור של הביוב שלך מנותק בחוץ. שהכל בסדר וזה באמת ככה, אבל אני לא טועה. זאת אומרת, הוא קבע בעצם את הסטנדרט, ככה צריך לטפל בתקלה הזאת. נכון. ואת זה הוא פתר בלי ארגז כלים, בלי פנסים, כולה פלייר. וכמה יעלה לי החוכמה שלו? כמה יעלה לי הצהרה שהוא עשה לי עכשיו? רק ביקור 150, זה הכל. צדיק נפלא, יוצא מן הכלל. כל אחד מבעלי המוסכים האלה יכול לצאת צדיק. אז אם יש לכם במקרה רדיאטור ברכב, הכינו פנקס ועט, כי באחריות זה ישתלם לכם. המוסכניק צריך לאתר את התקלה ולפתור אותה, מקצוענות, לנהוג ביושר עם הלקוח, לספר לו בדיוק מה העניין, אמינות, ובסוף לגבות מחיר הוגן. המחיר הוא מקסימום 300 שקלים, והמחיר הזה כולל את קריאת השירות. בסוף התוכנית אתם תדעו בדיוק למי כדאי להתקשר וממי שווה להיזהר. רדיאטור שלו אנחנו חמים, אבל אנחנו לא מפסיקים לחפש את הצדיק הבא. שלום, מה העניינים? וואלה, עוד קצת טוב אני נכנע. מה היה? אופטימיסט גדול. הצינור פה מחובר לפלנץ', וכשהוא כן. הפנד סגור עליו עד הסוף, בורח לו מים מפה מאחורה. האיש צודק. זה הכל, זה כל הקטע. בכלליות, נראה לי שזה צריך לעבוד עכשיו כמו שצריך. מה? זה סוף העסק, נכון? איך קוראים לך תגיד? אשר, אני אילן. כמה זה צריך לעלות מה שעשית? מה זה? תמיד 100 שקל, אמרת שאני אגיד לה 50 שקל, 100 שקל, גם הכל תבדוק. כן, 50 שקל, 100 שקל, מה זה פה בכלל משנה, זה לא... אני מה שעשיתי הרגע, אני קניתי אותך. פעם הבאה שיהיה לך טיפול או משהו, אתה לא לפה. זה בדיוק הסיפור, הגינות, זה אסטרטגיה של שיווק, זה הסיפור כולו, אין מעבר לזה. יש לך כסף עליי? כן, אבל הוא לא אמר לי כמה, הוא אמר לי כמה שאת רוצה. מה שאת רוצה, נשמה? מה, לחבק את הבחור הזה. והמנחה בעת ההיא יידום, כל מילה שלי מיותרת. הנה עובד. אוקיי, גדול. כל שנותר עכשיו זה המחיר, אבל זה כבר לא משנה שום דבר. הוא גם סרק לנו, הבחור הזה לא... הוא אמר שזה יהיה כמה זה? משהו סמלי. 100 שקל, לפעמים, זהו. כמה זה היה בשם? 117. 117? כמה יש לך שם? בוא נשחרר לחץ, כמה יש לך? 5 שקל, 7 שקל, 8 שקל. 7, 8. טוב, תגדיל לו את זה כמה שיש לו, תגדיל לו את זה ככה, שיצא לו 94 שקל, בסדר? חקת אותה אחי. 10.60. 10.60, קח את ה-10.60 שלך, יש שם כמה קופות צדקה, תפזר אותם שמה. וואלה. קולט נמרי הוא בכלל דואג לאחיו הצדיקים. 10 שקל שמה קופת צדקה.
בסדר? וואלה, כל הכבוד לך, מה אני אגיד לך? מה אני אומר לך, נמרי? נוכח מופע הצדיקות הזה של אשר, כל הפרמטרים של יצאת צדיק מתגמדים. האישיות המדהימה של הבחור הצעיר הזה טורפת את הכל. אשר, לא רק צדיק יצאת, יצאת ענק.